איש כי ידור נדר לאדוני, או אישה בשבועה לאסור יסר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. ואישה כי תדור נדר לאדוני ואסרה יסר בבית אביה בנעוריה, שמע אביה את נדרה ואסרה אשר אסרה על נפשה, יחריש לה אביה. וקמו כל נדרה וכל יסר אשר אסרה על נפשה יקום. ואם איני אביה אותה ביום שומעו, כל נדרה ועשרה אשר אסרה על נפשה לא יקום, ואדוני יסלח לה, כי איני אביה אותה. אני אעצור פה, כאן זה הרבה דיני נדרים, אבל רבותיי, בואו נתבונן במילים הראשונות של הפרשה. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור. אתם יודעים, אני פעם אמרתי בסייעתא דשמיא חידוש יפה ונפלא, ראשי המטות לבני ישראל. ראשי המטות, מטות, כן? כל איש על המחנה הוא איש על דגלו. כל מחנה נקרא מטה. אבל לא נשכח שמטה זה גם מקל. ראשי המטות לבני ישראל, רבותיי, ראשי המקלות שמקים בנו כל הזמן, זה העניין של איש כי ידור נדר. זאת אומרת, זה עניין של פה. הפה של היהודי מסוכן. מסוכן מאוד. מאוד מאוד מסוכן. אל תראי תולעת יעקב, אומר הנביא. המשיל אותנו לתולעת. למה? מה אנחנו דומים לתולעת? אמרו חז"ל, מה תולעת כוחה בפיה? כך ישראל כוחה בפיה. שזה אומר, הכוח של התולעת, רבותיי, הוא בשני הכיוונים, גם ליצור משי, זה כוח טוב, הוא יוצר דבר נפלא ויקר, משי, הבד הכי משובח. ומצד שני, רבותיי, כוח התולעת להפיל עצים וארזים. אתה יכול לראות עץ ענק, ואתה אומר, בואי נה, מי הפיל את הגזע הענק הזה? יושבת שם תולעת כזו קטנה וחייכת, אני, בסוף חשמלי נשבע, איך? לאט, אבל בטוח. תדעו לכם רבותיי שהפה של היהודים הוא לטוב ולמותם. אתה יכול לעשות משי עם הפה שלך, לבנות עולמות. כל התורה שלנו, כל המצוות שלנו כמעט תלויות בפה. הרי תלמוד תורה זה כנגד כולם, זה בפה. תפילה זה בפה, ברכות זה בפה. תקיעת שופר, נכון שהיא מצוות שמיעה, אבל נעשית על ידי הפה שלנו. הכל כמעט רבותיי פה. כמה צריך לשמור עליו? כמה צריכים להבין שפה זה לא משחק? ולא מוציאים מילים מהפה, חס ושלום מילים לא טובות, לשון הרע, רכילות, כללות, ניבול פה בר מינן, מילים. זה השחתה. זה קלקול. אדם לא מבין מה זה, כמה נורא, כמה כוח יש בפה. הגמרא אומרת, במסכת ברכות לעולם הנפתח אדם פיו לשטן. על איפה רואים את זה? אומרת הגמרא, אמרו עם ישראל לנביא, לולי השם שהיה לנו, כמעט כסדום היינו, כאמורה דמינו. שמעתם? אם השם לא היה עושה לנו ניסים, היינו כמו סדום ועמורה. אבל הם פתחו את הפה שלהם לא טוב, לרעה, סדום ועמורה, מה אתם אומרים? מה אומר להם הנביא? שמעו דבר אדוני עם עמורה כציני סדום עם עמורה. במה שהם השתמשו, הם קיבלו באותו מטבע. אומרת, אמרה, מכאן אתה רואה? אל יפתח אדם פיו לשטן.